שושו בעלוני, מפצח אגוזים, כוס וחצי אפייה, קציעה, בן כמה אתה? 6.5. אנחנו עושים פה על השושו למחבואים. 6.5. אדומה. זה לא! אוקיי, אז 3. גריד 10. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, אוי רגע, מה? 20. טוב, ספרתי עד 20, אני מאוד יפים, רגע. אוקיי, יאללה, אני אתקדם לפה. בואו נלך לפה. נבדוק פה רגע מפה, בואו נראה פה מעניין. שלום לך. טוב, יאללה. אנחנו ממשיכים ביחד. יש לנו עוד דקה. טוב, אז אני לא יודעת איפה אימוי. מעניין מאוד, וואו. אני נראה לי אלך לשם, יש לי הרגשה שזה שם. אנחנו עם 3 מתחרים. האם יש פה מישהו? עידו! מה? דניאל, נצח. ביי. יוס.